באמת משהו שאני גם מתעסקת בו, זה החומר, זה לגעת בחומר. גם הגוף הוא חומר. השרירים, הבשר, העור, העצמות, ואז להניח את התרבות בתוך החומר. הגוף זה גם תרבות. התדר המוזיקלי בתוך החומר של הגוף היום. ואז זה יכול להיות מוזיקה, שיר מצרי של אום כולתום, זה יכול להיות שיר מרוקאי, זה יכול להיות פרסי. החומר מוכן לקלוט את התדר הזה ולהושיב אותו בתוכו. אז בתור מורה אני רוצה לחנך לתרבות עתיקה, לפגוש, ללמוד, להסיר את הבורות ולתרגל. ובתור יוצרת הייתי רוצה להתפשט מהתלבושת של התרבות הזו ולהיות חופשייה, ליצור על רגבים של מוצרט, לשים את התדר התרבותי העתיק הזה שבגוף, בחומר, שאני נושאת איתי בתאים מאז יום היוולדי.